איזה כיף שאתם איתנו. כיף להיות פה הלילה עם תוכנית חדשה ומרישה, עם כל הדברים הטובים, ועם כל האנשים שעושים את הדברים האלה, טובים עוד יותר. הלילה יהיה פה איתי סמיון גרפמן, איש הרשת, כוכב על, ופעיל חברתי ידוע מאוד. וגם פינת הטיולים בארץ היפהפייה שלנו, עם הודיה סעדיה. עוד הרבה הפתעות, כדאי להישאר. ואנחנו כבר עם הכותרות. גם בימים שהכותרות הן לא פשוטות, אנחנו מחפשים את הטוב, החיובי, ומה שמחמם את ליבנו. תראו איזה, זה לא פייזר, לא מודרנה, זה מוזיקה. כן, מחקרים מראים שלמוזיקה יש אפקט חיובי על חולי קורונה. הם הוכיחו שהשמעת מוזיקה במחלקות האלה משפרת את מצב החולים. ומה השירים הכי מושמעים? Here Comes the Sun של הביטלס, ואני אלוף העולם של חנן בן ארי. באמת מדהים, אני מקווה שמישהו משגיח שם על הפלייליסט, שלא יתפלקו להם בטעות נניח רק בשביל לקבל חיבוק. בדד. או אולי עוד קיץ ניפגש. נו באמת, חבר'ה, למה שיר? הנה ההמלצה שלנו להשמעת של שיר פלוס ריקוד של מחלים הקורונה אולי המפורסם ביותר בעולם. תנו לנו את זה. היי, ליי, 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 ליי. איך אנחנו ניפרד מזה? אי אפשר. והנה עוד זווית חיובית של התקופה. גמביט, כן, גמביט המלכה, אנחנו מכירים את התופעה הזאת, זה גרם להרבה אנשים באמת לרכוש יותר לוחות שח, להיכנס לעולם השחמט, ואנחנו מכירים את זה גם אצלנו, כמו שהיה בשעתו, אחרי חגיגה בסנוקר, אנשים מילאו את מועדוני הסנוקר, אחרי גבעת חלפון אין העונה, אנשים לא ענו לקצינות קישור, ואחרי הקומדי סטור אנשים הפסיקו למרות שערות באף, וגם חלה עלייה כזאת בשימוש בביטוי, יופי, כל הכבוד. לא פותרת, בואו נזכר רגע באסף שהיה פה, ובקטע חמוד שעשינו ביחד. הנה, אסף השטר. יש לך על מה לספר? יש לי, יש לי, יש לי, בטח יש לי, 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 יש לי. יו, התוכנית החדשה של גיל, טוב מאוד. לא נגמל, לא נגמל, נשמה אסף, אוהבים אותך, מתגעגעים. מי שלא ראה, תצפו בתוכנית שאסף יתארח פה, כדאי. תעלומה ביוטה, שימו לב, פקחים שטסו מעל המדבר כדי לספור כבשי בר, נדעתי יש לומר כבשות בר. האמת שזה כאילו מצחיק, הם היו בשמיים והם ספרו מלמעלה כבשים שהם על האדמה, שבדרך כלל זה הפוך, אנחנו ישנים, סופרים מלמעלה, אבל הם ספרו את מה שלמטה. ככה באמצע שום מקום פתאום הם זיהו עמוד מתכת, כן? בגובה של 3 מטרים. כמובן שהם פקחים, הם ישר שמו לו דוח על הווישר וחזרו לנסות להירדם. מעניין, אם יש לך מעיינות אגב למה שייך העמוד הזה, תשלחו עלינו, אנחנו נשמח לדעת. לא יודעים זאת תעלומה, אם יהיה המשך אנחנו נעדכן. אוקיי, לא רק השחמט עושה קאמבק, גם הסוסיטה. שימו לב לסוסיטה הזאת, סוסיטה אורגינל ספורט מודל 62, נמכרה ב300,000 שקל, אמיתי, וואו! אומרים שהיא מגיעה למהירות של 160 קמ"ש. אני מקווה בשביל בעל הרכב שזה טיפה יותר מהיר מגמל. ואם כבר סוסית, בואו תראו את הבמבה המדברית הזו. איזה אלתור. הם דונקי. כן, אוקיי, השבוע הייתה פה טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, והנה מחקר חדש שאולי יבאס קצת את הטבעונים. ירוקים מחייב, כן, מחקר בריטי מגלה שיחסית לאוכלי בשר, טבעונים סובלים משברים בעצמות ב-43% יותר משאר האוכלוסייה. העניין הוא שהמחקר לא בדק באיזה נסיבות, האם טבעונים נוטים יותר לרכוב על אופניים בלי קסדה, או לעסוק בפעילות אקסטרים, כמו להעיר לאוכלי בשר שזה ממש לא בסדר שהם אוכלים סטייק. שאלה? ובמעבר חד, היום מציינים בעולם את יום המאבק באלימות נגד נשים. זה עניין רציני מאוד, וארגונים שונים גייסו מפורסמים כדי להעלות למודעות את הנושא הכואב הזה שגובה קורבנות בנפש. איתנו על הקו נמצאת כבר צאלה גז, תרפיסטית בתנועה שחשפה הבוקר את סיפורה האישי על החיים בזוגיות אלימה ברשת, וגם הכל בכדי לעזור למי שזקוקה לעזרה. שלום צאלה יקרה. שלום, ערב טוב לכולם. לילה טוב מאוד. איך את מרגישה בימים אלה? האמת שאני מרגישה נפלא. זה היה ממש צעד גדול ומשמעותי לחשוף את הסיפור הזה. אז אני ממש מרגישה נפלא ושמחה. שמחה בעיקר באור, בשליחות הזאת, לעזור למגוון של נשים. אנחנו שמחים בשבילך. איך פתאום בא העניין הזה, ההערה הזאת, אני
יוצאת וחושפת את הפוסט הזה ומספרת על מה שעברתי? קודם כל, אני עובדת עם נשים ממש עם כל הקשיים וכל ההתמודדויות וכל צמתי החיים, כבר הרבה שנים. ועכשיו, בתקופה האחרונה, פשוט החלטתי גם לחשוף את הצד שלי מתוך המקום של החיבור והאנושיות, וזה באמת עשה המון דים וגלים. אני כל היום ככה מקבלת הרבה הודעות. כן? זה ברגל? כן, איזה תגובה? תני לנו תגובה ככה מחממת לב שקיבלת לאור החשיפה הזו. מישהי רשמה לי שאני ממש תותחית ושהיא לא מבינה איך אפשר להיות כל כך אנרגטיים ושמחים ולחיות את החיים בכזאת מלאות ושמחה כשעוברים כאלה דברים. ושהיא רואה איך אני עוזרת לנשים וזה פשוט מרגש. אז איך? מה שהתרגשתי. איך באמת את עוזרת להם? את עושה סדנאות, נכון? תרפויטיות? איך זה קורה? אז אני גם מטפלת באופן פרטני וגם עושה סדנאות מעבירה סדנאות והרצאות, שכל המטרה בעצם זה להוציא מכל אישה את העוצמה שלה, את הכוח שלה, להתחבר פנימה ולהשתמש בכלים פרקטיים ורגשיים ותודעתיים להצליח. תגידי, טיפ קטן ככה לפני שניפרד, מסר לאישה שנמצאת בזוגיות קשה, בזוגיות מגבילה, מה הדבר הראשון שהיא צריכה לעשות כשהיא מצליחה לגייס את הכוח? דבר ראשון, לבדוק אם באמת יש שם איזשהו קושי ולפנות לעזרה. כי הרבה פעמים בתוך הסיפור אי אפשר להבין באמת שנמצאים בבלגן. לי לקח שנתיים להבין שאני באמת בסדר בזוגיות ומשהו אחר קורה שם. ואני חושבת שעזרה חיצונית זה המפתח לעשות בכלל את הצעדים הראשונים. והנה הדוגמה מצוינת לזה שגם אפשר לצאת, ולא רק זה, אלא גם אפשר לעזור לנשים אחרות, פשוט למצוא את הכוח ואת האור להשפיע על אחרים. זה מרגש ומחמם את הלב, צאלה יקרה. תודה. תודה רבה, שיהיה לך בריאות ושמחה, ותמשיכי להעיר ולעצים את כל מה שסביבך. אמן, תודה רבה רבה, לילה טוב. תודה, לילה טוב מאוד, לילה טוב מאוד. איזה כיף שיש אנשים כאלה שיודעים לראות את האור, וגם בקטעים קשים ככה, לעזור לנו לצאת מהמקומות שאנחנו נמצאים בהם. ועכשיו אני שמח להזמין את האיש שאוהב לעשות טוב, פעיל חברתי, כוכב על, איש הרשת, סמיון גרפמן! סמיון היקר, וואו. מה נשמוך? מה נשמוך? как дела? הכל פצצוחה. פצצוחה? זה חדש, נכון? זה פצצה רוסית כזאת שכאילו... שהיא בא משפוקה. אין, זה אחרי צ'ייסר. אחרי צ'ייסר. דרך אגב, אתה צריך להגיד לכל האנשים שצופים, שתתביישו לכם. תתביישו, לא שתינו כלום. כלום. חברים, כלום, לא נתנו לו פה כלום, אפילו לא שבע שקל. אתם לא מבינים איפה המצלמה שלי פה. הם שמים מים פה, מים. לא סתם הכוס לא זכוכית, זה כוס שלא רואים, תשימו ויסקי. אני אגיד לך, היינו בטוחים שאתה באת, אז אנחנו נחליף לך, זה שני אלה, זה הוויסקי. תגיד, אתה... כן. את כל הקריירה שלך בעצם, אנחנו לילה טוב מאוד, אתה יודע, אנחנו מתעסקים בטוב, ובאמת את כל הקריירה שלך, אתה התחלת ממלחמה עבור אחרים, נכון? לא היית כוכב כזה גדול בהתחלה, באת, מצאת אנשים, איך אפשר לעזור להם, עשית רעש גדול סביב זה? האמת היא שמה שהתחלתי, בהתחלה היו כמה סרטונים, כמו ציפור אפה בחורף, עם מסר סקל, שאנשים ממש התחברו, תוך כדי שאני בכלל גר במוסקווה, ואז יצא סרטון, יצא, אני צילמתי סרטון בשביל חבר שלי, בשביל... יהוד פורט שמנהל את הפשפשוק, ציינתי סרטון בבנק הפועלים שממש לא מתייחסים אליי, והוא הילה אותו, והוא התפוצץ. ואז גיא לרר הזמין אותי לתוכנית, והוא, אך ורק הוא, הראה לי את הדרך שאני יכול לקחת את הכוח הזה ולהשתמש בו כדי לעזור לאחרים. לא הייתי מודע לזה. לרר היה הצינור למעשה, נכון? נכון, היה ישנו ועדיין. היה ישנו ואתה גם עדיין שם משדר באופן קבוע. תגיד, אנחנו שואלים תמיד את האומנים, כאילו על התקופה הזאת שהיא משפיעה ועצרה הכל וזה, ואתה באמת יש עסקים, גם אתה עושה המון המון דברים. אבל אני חושב שה... מה שקשה יותר אצלך זה העניין המשפחתי. אנחנו פה עם המשפחה ואנחנו סגורים ביחד ופחות רואים אחד את השני, עצרנו דברים אחרים. אתה את המשפחה כמה זמן? את הבנות שלך? כמה זמן לא ראית? לא ראיתי את הילדים שלי לפני שבוע, היה בדיוק שנתיים. שנתיים? שנתיים לא ראיתי אותם. אמנם היום בזכות הטכנולוגיה אני יכול לראות אותם. אנחנו רואים תמונה. זה תמונה מלפני 10 שנים, זה לפני 3 שנים כשהם ביקרו בישראל. ותשמע, זה עברו שנתיים, וזה קצת קשה, הם היו צריכים להגיע לפה במרץ, הם היו צריכים להגיע לישראל ולהישאר איתי עד ספטמבר.
להישאר איתי חצי שנה. ולא... וכמובן, בגלל קורונה, כל התוכניות האלה עפו, ו... זה קשה, זה קשה. גם אמא שלי גרה באשקלון. נכון. ולפני עוד התפרצות השנייה של הקורונה, אני הפסקתי להגיע אליה, כי דאגתי ש... אתה יודע, אני בן אדם שמסתובב, אני רואה... הנה אמא הרבה... על המסך. כן. אנחנו רואים איפה באה אנרגיה. מה העסקה? מייסקה, קוראים לה יוליה, ואני אוהב אותה מאוד, וכמה חודשים לא הייתי אצלה, ולפני שלושה שבועות נסעתי, אבל עדיין נכנסתי במרחק וישבתי במרחק. תשמע, זה שינת העולם, המצב הזה, שינת העולם, ואני חושב שאפילו אם אנחנו לא נמצאים עם הקרובים שלנו, תתחילו להיות, אני בטוח שכולם התחילו, תתחילו לחייך לשכנים, תתחילו לשאול אותם אם הם צריכים משהו. האנרגיה בסרטונים, אני חושב שבגלל זה גם הרבה פוליטיקאים התחברו אליך, האנרגיה חיובית שבאה באמת לרפא, לעשות לעזור, ל... בתור אחד שעבר דרך לא פשוטה, זה לא מובן מאליו, נכון? אתה אפילו היית, הנה, אנחנו רואים אותך פה עם ראש הממשלה. כן. תכף נדבר על ראש הממשלה, גם אביגדור ליברמן היה איתך ועוד, אבל בתור אחד שאפילו היה בארצות הברית, למשל, אתה לא יכול להיכנס, אתה יכול לעשות את זה עם פוליטיקאים נכון, פה, אם כן. טראמפ לא תוכל לעשות את זה. נכון, היית בכלא שם? הייתי בכלא שם, וזה היה תהליך מעניין מאוד, והיה לי אפשרות בכלא ממש, כשאתה נכנס, יש תהליך של כמה חודשים עד שמשפצים אותך. אז ממש בתהליך הראשון, אחד המנהלי הכלא, אולסטר פסיליטי, כלא ענק, בא אליי בלילה, ואמר, תקשיב, חזרו מבחנים שלך, מסתבר שה-IQ שלך הכי גבוה ב-16 שנה שהכלא קיים. שהם ראו. תישאר פה להיות איזשהו מורה, משהו. אני ידעתי שעם IQ אין בעיה, כי פה התגייסתי לקורס טייס מלתחילה. עברת גם גיבוש שון, עברתי. עברת שם. כן, עברתי, לא, זה לא גיבוש שון, זה גיבוש, גיבוש אחי. גיבוש של טייס ממש. זה חמישה ימים. אז רגע, אז בוא נמשיך כן. לגיבוש רגע. אז עברת גיבוש, ומה אמרו לך? אמרו לי, בגיבוש אמרו לי, הכל בסדר, חכה עד שאתה מתגייס. לפני גיוס הזמינו אותי לבקום, ואמרו לי, תקשיב, אמא שלך גרה בגרמניה לאותו רגע, אבא שלך גר באוקראינה. אנחנו, הסיבוב ביטחוני שלך נמוך. אני מה, אני 3 שנים בארץ, איזה סיבוב ביטחוני, מה זה סיבוב ביטחוני? הם אומרים, תשמע, יש מצב שתדפוק מטוס. ואני לא הבנתי מה הם אמרו, אמרתי, כמה משלמים? אז הם אמרו, בדיוק בגלל זה שמו אותי בתובלה, נתנו לי מטוס, אבל על הכביש. אבל על הכביש, מסעית בתובלה, אבל אחרי זה, את העסקים האלה שלא עשית עם המטוס, עשית בקטן, בשקם. בקטן, בשקם, הייתי אחר כך ממסעית, הבירו אותי לשקמיסט, ובשקמיסט... מה היית עושה עם הוואפלים? מה רק לא היינו עושים עם הוואפלים? וכל החבר'ה שלי שאני התחברתי איתם בבית נבאלה מלפני כמה, עברו כבר 20 ומשהו שנה, נשארנו כמו משפחה, כמו חברים, הם גם עברו איתי ביחד, איך שעברתי לארצות הברית והתקדמתי שם. לקחת אותם איתך. לקחתי אותם איתי. עבדו איתך. עבדנו ביחד, והיום הם מפוזרים בכל העולם, וכל אחד עושה עסקים, וכולם מצליחים, וכולם מהכסף הראשון חוזרים לארץ, קונים פה דירות, כי אנחנו כולנו יודעים ש... לא משנה איפה אנחנו בעולם עושים עסקים, הבית הוא כאן. מדהים. תגיד, סליחה שאני מחזיר אותך רגע לכלא. איך מרגישים שם, כלא אמריקאי? אי אפשר מחזיר אותי לכלא. לא, לא, כאילו, חבר'ה, תעצרו אותו. מה מרגיש שם, בן אדם כמוך, מלא שמחת חיים, פתאום במקום סגור, אוקיי, IQ גבוה, אבל אתה לבד שם, נכון? במקום זר, מה חושבים? אם אתה יודע להתבטא ולדבר, אתה אף פעם לא לבד. אתה תמיד, הכוח שכנוע, אם יש לך כוח שכנוע, אם אתה יודע להסביר את עצמך ולהעביר את המסר, אין לך שום בעיה. איך מסתדרים? כשאני נכנסתי ונתנו לי את הסל שלי, כשכבר עברתי את כל השלבים ונתנו לי את הסל, סל זה הקובייה הזאת איפה ששני אנשים נמצאים, אני נכנס, יושב בחור אפרו-אמריקאי, לפי מספר שלו אני מבין שהוא 22, 20 ומשהו שנה בפנים, ואחר כך התגלה שיש לו פעמיים חיים, אין לו סיכוי לצאת. ואני נכנס והוא מסתכל עליי והוא ככה עושה, smells like pussy. תשמע, מה אתה יכול להגיד? כל מה שהוא אמר זה, אתה מריח כמו דבש לאנשים שהצטרפו. אז ישר הוצאתי תמונה של המשפחה שלי, ואמרתי לו, don't let my white color skin fool you. I'm a black inside. אמרת, הראית הכוח, גם ברגע הזה. הראיתי, לא פחד. וגם עד סוף, נהיינו חברים, כי עד סוף הערב קניתי לו נעליים חדשות, חולצות חדשות, מברשות שיניים, זה כל מה שהוא היה צריך. אין רגעים של שברון לב שם? אין איזה רגעים של חוסר תקווה? תשמע, תמיד יש, תמיד. אני אחרי 3 חודשים שהייתי בכלא, היה לי עוד בית משפט שהחליט שאפשר לשחרר אותי מוקדם, כי אני לא מהווה סכנה.
אין טעם שאני אשאר בכלא. הסיבה שישבת זה ענייני מיסוי, נכון? כן. טעות שלהם, זה לא משהו שאתה... עשינו הרבה שטויות, היינו צעירים פרועים, רצינו להגיע מאדמה לשמש. מ-0 ל-200, כן. בלי... אחרי 3 חודשים, בית משפט קבע שמותר לשחרר אותי. אבל הכלא, בגלל ההוראה של פרוסקיוטור, פתחו את הדלת שנה ויום אחרי. למה? כדי שאני אבד את הזכות על גרין קארד שלי. כי הם רצו להניש אותי בכל מקרה. והם הצליחו. בלאט. בלאט! אך! תגיד, אז כל הדברים האלה בעצם הכשירו אותך להישרדות. זה כבר היה קטן עליך, נכון? כאילו... הישרדות. אבל ראינו רגש עליך. היה תענוג. הרגש כן. רגש אחר, כאילו, לא, אתה יודע, לא השמחה, לא הזה. ראינו שם אותך מתרגש, ראינו אותך מסתדר, נאבק ו... אתה גם עכשיו, כשאתה מזכיר לי את הילדים, אני... בולע את הרוק, כן. אתה יודע, ילדים, אני יוצא הרבה פה לכל מיני פעילויות כדי לעזור לאנשים, ולפחות כך זה נראה. כן, אבל אנחנו האמת, רואים עוד פעם, שוב פעם, אנחנו רואים את הילדים. האמת, כל פעם כשאני עוזר למישהו, אני עוזר לעצמי. כי אני מאמין שאם ילד שלי או ילדה שלי עכשיו בארצות הברית נתקעים בבעיה, מי שיש שם למעלה, מי שמאמין במה, יגיד, זה של סמיון, בוא נשלח לו עזרה כמו שסמיון בא לעזרה. אני מאמין בזה, אז אני... מאמין שכל פעם כשאני עוזר, אני עוזר לעצמי. לעצמך. ואני גם לומד על עצמי יותר. כן. זה גם נותן לי להבין שאני חי בעולם פצצה, שהחיים שלי, שהדאגות שלי שטוטים, כשאני רואה אמא עם 5 ילדים שאין להם לפעמים מה לאכול, והיא אמרה לי, שהיא נותנת לפעמים בערב קוביות קרח. קוביות קרח? קוביות קרח. כדי זה כמו, גלידה, היא אמרה, זה כמו גלידה בשביל הדין. אתה מנסה לא לבכות מולה, כי אתה רוצה לחזק אותה, אבל אתה יוצא מהבית שלה אחרי שעזרת, הבאת לה איזשהו סלסלה מזון, ואתה נוסע באוטו, ואף שלך נוזל, והדמעות שלך נוזלות. כי אתה לא מבין, אנחנו גרים ב-2020, אנחנו גרים במדינת ישראל, לא בברית המועצות שהתפרקה. ואיך יש ילדים ואימהות שמתחת לקו העוני, איך זה יכול להיות? ברוך השם, עסקיך חובקי עולם, ואתה מצליח בגדול. אני עובד קשה. כדי, מהצד זה נראה כאילו, אנשים שמצליחים, מהצד נראה כאילו נופל להם מהשמיים. ברור, ברור. אני אגיד לכם, אתם רוצים להצליח, תתמידו. בערב, כשאתם חוזרים מעבודה, אם אתם עובדים בשביל מישהו, אני תמיד אמרתי לחברים שלך, אם אתה עובד בשביל מישהו, בערב כשאתה בא מעבודה, אין לך זכות לנוח. אתה צריך לשבת ולחשוב, איך אתה יכול, תוך כדי שאתה עובד, לפתוח איזשהו עסק, להתחיל לעשות יותר הכנסה, לנוח יכול מישהו שעובדים בשבילו. ואיך עם כל הדבר הזה מגיעים ל-250 אלף עוקבים, כמה רבע מיליון עוקבים? תלוי איפה, באינסטגרם, עקרונית זה אותו דבר. זה לא משנה כמות העוקבים. איך, תן לי טיפים, אני רק פתחתי לא מזמן, איך אני מרים לי את העוקבים, מה קורה? באינסטגרם אני ראיתי, כששמתי לך עוקב בכיף, כי תשמע, אני לא ידעתי שיש לך כבר אינסטגרם. ואני אגיד משהו, וכל מי שצופה בנו, שימו, תשמעו, מעלה תוכן מטורף. לא, אתה מקפיץ לי את זה, אנחנו הולכים עכשיו לפרויקט, אבל תקשיב, קודם כל, אתה צריך להיות היום פרופיל סגור כדי לעלות בעוקבים, ואני אומר לכולם למה. כי היום אנשים שוכחים לשים עוקב. הם באו אליך, ראו, צחקו, הם שכחו לשים עוקב. הם שכחו, למה? כי היה הכל פתוח. אבל כשאתה בא וקיר סגור, אתה אומר, וואו, וואו, אני חייב לעקוב. אתה שם עוקב ואחר כך חוזר כשאתה מאשר. וזה חשוב. יוצר איזה מתח, איזה סקרנות. זה יוצר מתח, סקרנות, וזה גם, היום זה חובה. למדנו משהו, ובלי קשר, אתה תעלה לי את העוקבים, וגם צ'ייסר, אני אדאג לך. יש לנו, אנחנו יודעים שאתה עושה דברים טובים, אבל יש לנו כאן חבר קרוב שלך. אולי, בוא נראה אם תזהה אותו, נמצא איתנו על הקו, יספר לנו משהו מיוחד עליך. בכיף. לילה טוב מאוד לכל הבא. לילה טוב, לילה טוב. כן, מאיפה נתחיל ומה נספר? קודם כל, אין... רגע, סליחה, בוא ניתן רגע לסמיון, אני לא רוצה להגיד מי אתה, בוא ניתן לסמיון לזהות אותך. אני... כל עוד לא אמרתי את האות רייש, אז הוא לא יזהה. אני לא שומע אותו. אתה לא שומע? אפשר להגביר טיפה? הוא אומר, זה על קו הטלפון, הוא אומר שכל עוד הוא לא אמר את האות רייש, אתה לא תצליח לזהות. בוא נראה, בוא נשמע. תגיד עוד כמה, תגיד משפט. סמיון, מה קורה? מה קורה? אח שלי גיבור בו לבית. מי זה? כן, מה המצב? מה אתה רואה אצלכם שם? שנייה, בהתחלה בכלל חשבתי שזה ישראל אוגלבו. אני בהתחלה חשבתי בכלל שאלו אותי לשחק אוגו. יבגני! יבגני! מה קורה כפרה עליך? אח שלי גיבור... תקשיב, אני שבוע לא רואה אותו, הוא שבוע בצבא. אתה לא מתבייש. לא צריך להגיד על סמיון יותר מדי. רגע, יבגני, הוא אמר... כל פעם שהוא נכנס, יש רק חיוכים וצחוקים ומצב רוח טוב. יבגני.
תחזור בבקשה, תחזור למרכז בבקשה, תחזור, אני מתגעגע. אני נתתי יומיים לסידורים בחיפה, וזהו, בתנו לא מספיק לשגע אותי, תחזור, תחזור, אנחנו לא שורפים ולא כלום. אסור להגיד דברים כאלה בערוץ 20. זה ירד בעריכה. זה כרגיל. יבגני זרוביסקי, שהוא בפני עצמו יש תקשורת, אושיית רשת, כמה זמן אתם חברים? קודם כל נולדנו באותו יום. וואו. רק ההבדל 10 שנים, וככה התחילה המערכת שלנו. אני כתבתי לו, וואה, אתה גם אוקראיני, גם נולדת ב-27 לפברואר? והוא כתב לי, אחי, אני לא קורא ברוסית. אז הייתי צריך לה... זה סיפור אמיתי. אז תן לנו מילה טובה לסיום, זמננו קצר. אל תיתן להם, יבגני, הם לא... הם פה צ'ייסרים. בן אדם שמביא רק מצב רוח ותמיד עוזר לכולם, וגם אני לא אשכח את החייל הישראלי שטס למדינת הולדתו ולא, וכנס שם לכלא, בסמנו נפח עולמות, וגייס פוליטיקאים ואת מי לא, בשביל להחזיר אותו לארץ, וזה סיפור אחד מן הרבים. איזה יופי, יבגני, תודה, תודה שהיית איתנו תותח, תמסור דש בחיפה, ואנחנו נזמין אותך לאוגו אחרי זה. יש לך טלפון לחצנים, משהו? ביי, נשמה, תודה. שים לב, אנחנו חשבנו, אם לא היית כזה כוכב תקשורת, מה היית? זה מה שיצא לנו. בוא נראה. זה תומר פיפקו, מה אתה הולך לעשו 7 שקל? אמרנו רק מ-50 ומעלה. כן, מה זה שטרות של 200? שטר של 7 שקל. אבל ירד לך, ראיתי שירד לך, פעם היית אומר 7 שקל, עכשיו זה רק 7 שקל. 7 שקל, אני פשוט אומר את זה כל כך הרבה פעמים ביום, שאם על כל פעם שאני אומר הייתי מקבל באמת 7 שקל. היית מיליונר. סמיון, תודה, תודה רבה. תמיד מתבלבלים בינינו, תודה לך, ואתה אלוף. ואוהבים אותך, וכל דקה שהייתי שעה וחצי נסיעה לפה ושעה וחצי חזרה, הייתה שווה את זה. וזה עוד לא התוכנית, התוכנית היא אחרי זה. אה, כן? כן, זה רק הפרומו. הלאה, בוא נתחיל. זה רק הפרומו, עוד מעט יש תוכנית. צ'ייסרים, חבר'ה, תוציאו הכל. תודה לסמיון גרפמן התותח, מיד אחרי הפרסמות תהיה איתנו הודיה סעדיה, שתספר לנו על כל מיני מקומות שאפשר לטייל בהם לקראת החנוכה, פרסמות, וכבר חוזרים. טוב מאוד, טוב שחזרתם אלינו, ואנחנו כולנו בהודיה, לקראת סוף השבוע הזה, לקראת שבת, ונמצאת איתנו באופן מפתיע, הודיה סעדיה, מדריכת טיולים, מה שלומך? בסדר, מעולה. איך שורדים את הקורונה? שורדים, שורדים. אחיות, כן. אחיות קיבלו קצת חופש, כאילו יש להם... האמת שכן, יש להם מרחב, יש להם זמן ככה להסתובב, לא רק בשעות הלילה. איזה חיה מעניינת ככה בראית בזמן האחרון? האמת שליד הבית שלי יש הרבה צבעים, ויוצאים ככה מסתובבים בנחת שלהם, יש להם ככה יותר שקט, יותר נחת, אז זה כיף. יפה, מה זה, איפה זה שככה מסתובבים לך צבעים? אני במקור חיפאי, עכשיו זה מלא חזירי בר. עזבתי את העיר, איפה יש צבעים, איפה, באיזה... אז תבוא לקידה. לקידה? בגושילו, כן, בבנימין. ליד המוזמן ושמחה. נכון, ליד... נכון, מקום המשכן, ממש, כמה דקות מצלנו. מקום מדהים. ואיפה נטייל בסוף שבוע, ככה, לקראת שבת, איזה מקומות מעניינים יש לנו לראות? זהו, אנחנו ככה התחלנו את חודש כסלו, תכף חנוכה מתקרב, ויש כל מיני נקודות מאוד מעניינות ויפות, שאפשר ככה גם לשמוע את הסיפור ההיסטורי של המקום, לראות איך זה קשור ככה לחשמונאים, למכבים, וגם ממש ליהנות ולטייל בטבע. יאללה, בוא נשמע, בוא נראה קצת תמונות. אז גם סמיון, הוא גם אוהב לטייל. תשמע, אני עכשיו מקשיב לזה ובא לי עכשיו באמת לעשות איזה טיול, כי אני כל הזמן תקוע בתל אביב. גם לנו יש שם צבעים, אבל זה תלוי מה אתה לוקח בסוף השבוע. אם זה ורוד או אדום. הנה, תל חדיד, אנחנו יוצאים מממייה עם וודקה סמיון, ואנחנו נהנים בטבע, בתענוג. יפה, אז האמת שכן. קרוב מאוד, על מחלף בן שמן, לא הרבה זמן נסיעה מתל אביב, אתה יכול להגיע ובאמת לראות נקודת תצפית מאוד יפה ואסטרטגית, משם אתה יכול לראות ממש את הבניינים של תל אביב, וכל האזור של נתב"ג, ושם ממש פרוס לפניך. אבל נלך לטבע, נתרחק קצת. אנחנו יכולים גם להגיע לפארק איילון, הנקרא פארק קנדה, נמצא ממש בין מודיעין ללטרון, שגם שם היו קרבות מאוד חשובים ומיוחדים,
יש שם בריכות... של חשמונאינו. כן, חשמונאינו. יש לנו שם בריכות שאפשר לשבת וגם לעשות איזה נקודת עצירה, ואם רוצים לעשות מסלול, אז יש שם גם כמה אופציות מאוד מאוד כלילות, מתאימות גם לילדים. יש שם גם פריחה עכשיו של כל פריחי הסתיו. איזה יופי. וכן, מה? חלמונית? האמת, סיטבניות יותר, אוקיי. בין חצב וכולי. אז ככה אפשר גם להסתובב שם ליהנות, וגם תצפיות מהממות על עמק הילון, ממש ממש יפה. וואו. מה עוד? אם אנחנו ממשיכים ככה, אז אחרי השושלת החשמונאית, וככה התגלגלו כל מיני מלאכים, הגיע לנו הורדוס, אפשר לקרוא לו המלך הבנאי. הרודיון. כן, יש לי תחושה, נכון? יפה מאוד. אז הנה, אתה רואה כאן ממש לפנינו. הנה הוא, כן. נקודה מאוד גבוהה ומיוחדת. אגב, ההר הזה, הורדוס בנה אותו. נכון. שזה מטורף בפני עצמו. עירים הר בשביל מבצר, נכון? זה מטורף לגמרי. ואם אנחנו מדברים ככה על החשמונאים, הגבורה היהודית, אז כמה שנים לאחר מכן גם מורדי בר כוכבה הגיעו לאותה נקודה, להרודיון, וממש התבצרו שם, אתם יכולים לעבור במחילות מסתור שלהם. זה אתר של רשות הטבע והגנים. כן, אז כניסה בתשלום. ואין בעיה להגיע מבחינת בטיחות בדרכים? זה תאום מראש. מבחינת בטיחות בדרכים לא. הדרך בסדר, מעולה, אתה יוצא מהחומה מירושלים, ומתקדם משם לכיוון תקוע הרודיון. רק לתאם מראש כדי שיש עכשיו ענייני קורונה. לתאם עם הרט"ג מראש, בדיוק. כן, זה מאוד חשוב. איזה יופי. עוד אתר של הרט"ג שגם כן... מהר, מהר, מהר. אתר של הרט"ג שאנחנו גם יכולים להיכנס ולראות את קיסריה. קיסריה, ברוך השם. כולם יש להם בראש את קיסריה, איזה יופי. מקום נהדר, שגם הוא בתיאום מראש, ולהסתובב שם וליהנות שם. אנחנו אומרים, אם אי אפשר לבוא להופעות, לפחות לבוא לטייל שם, נכון? לדמיין את שלמה ארצי, את סטטיק ובן אל, את אבי סינואני, לא יודע, מה שבא לכם. איזה יופי, הודיה, אנחנו מודים לך, תודה רבה. איזה כיף. סמיון היקר, תודה, תישאר לצ'ייסר, אוקיי? סגור. תודה רבה. אני חייב גם את הסוודר הזה באיזה סוף שבוע. גם את מחוזרת לצ'ייסר, באהבה. יאללה, תודה. תודה רבה לכם, קהל מיוחד ועדיר שבלעדיו אנחנו אבק, ולצוות הנפלא שמלווה אותנו כאן. מיד אחרינו מדברים עם עדן הראל, מחר יהיה כאן הרב מיכאל לסרי, ובשבוע הבא יהיו כאן טל מוסרי, דן שפירה, ועוד הרבה הפתעות יהיו איתנו, ושיהיה לכם רק טוב, אפילו מאוד. לילה טוב, מאוד.